בלי כל ספק הפרק הקשה ביותר. אני רוצה שתסתכלו ותעבור על זה כמה פעמים אם צריך. קודם ניכנס להסבר והפעם אני אבוא איתך לאט לאט עליו. בלי כל ספק כמובן, בשלב הראשון, כל פעם שחשתם, הגשתם, מחשבה, או התלהגתם, באחת הסעיפים שהיה לעיל, בנוסף למה שכתבתם, עושים משהו חדש עכשיו. בנוסף, תגיד לעצמכם, הייתה לי משהו, תחושה, ולא שמתי לב. זה הכל. כעבור ימים ספורים, וזה ממש ימים ספורים, תרגישו המון תחושות כביכול חדשות, חזקות, וקשה להתמודד איתן. להחזיק מעמד, 18 שניות, זה עובר, זה יכול לחזור לפעמים, וכן יחזור. כל פעם תרגיע את עצמכם, אבל רק להתרכז על מה שיש. בסופו של דבר תהיה מסוגל להתגבר, ואז תתחילו לשחזר את התחושה. זה נותן הרגשה של שליטה מוחלטת. בואו נסגור, ואנחנו נכנסים בתוך הגילוי בעצמו, לתאר דבר מאוד פשוט עכשיו, לתאר מה היה, נעשה את זה, נסגור, ופה כרגיל, בדבר כזה יש מה למדת על עצמך. לא דבר בעייתי, לסגור אותו, כי אנחנו יודעים מה זה. עם זה סיכמת את זה, פרק קשה מאוד לעשות, אבל כדאי מאוד להשקיע בו.